אנחנו אוחזים בתניה בפרק ל"ד, התחלנו בשיעור הקודם, פרק ל"ד, נסכם את ההתחלה של הפרק ונמשיך הלאה. בפרק הקודם הרבי דיבר על העניין של שמחת השם מזה שאדם מתבונן במוחו בייחוד השם. כשאדם מתבונן בייחוד השם והוא המוח הגשמי שלו מבין עניין אלוקי, אז זה גורם לאדם שמחה גדולה, שהקדוש ברוך הוא דר, מתאכסן ונמצא איתו ביחד. הפרק הזה הרב אומר שאצל אבות העולם הם חיו באחדות השם כל הזמן, והם היו מרכבה להשם בכל פרט ופרט, כמו שדיברנו בעריכות, שאפילו בעת השינה הם היו בביטול להשם, וככה כל הנביאים, על אחת כמה וכמה משה רבינו, שעליו כתוב שהוא היה מרכבה לאלוקות בשלמות. אז אצלהם הביטול היה באופן שהם השיגו את ייחוד היסבורך באופן אמיתי ופנימי, מכיוון שהם השיגו את העניין של אחדות השם, אז אלוקות עירה אצלם במוח הגשמי כמו שהיא בלי צמצום. מעין זה, עם ישראל זכו בשעת מתן תורה, שבשעת מתן תורה שקדוש ברוך הוא דיבר את עשרת הדיברות, זה גרם לעם ישראל שהנשמה תסתלק מהגוף, והם לא יכלו יותר לחיות. אבל בעומק הכוונה לומר שבשעת מתן תורה היה להם ביטול במציאות להשם. בדרך כלל, אדם לא יכול להשיג הייחוד היסבורך באמס. אבל בשעת מתן תורה שאיר אצלם העניין איך שזה באמת, כמו שכתוב בפסוק, פנים בפנים דיבר השם עמכם, אז הם הגיעו, גם עם ישראל, לא רק אבות העולם, הגיעו לידי ביטול אמיתי, בגלל שהגילוי שהיה בשעת מתן תורה, הם לא יכלו לסבול את גודל הגילוי שהיה בשעת מתן תורה, אז פורחו נשמוסו. אבל התכלית של בריאת העולם, הרי זה לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, כלומר, שאדם לא יהיה במצב של פורח או נשמוסו. למרות שפרחה נשמתן מראה שנמצאים במצב כזה של ביטול במציאס, אבל זה הפך הכוונה. הכוונה היא הרי שאלוקות יחדור בתוך מציאות העולם. לכן הקדוש ברוך הוא מיד אמר להם לעשות משכן, שבו היה ארון ומזבח וקודש קודושים, שכל זה היה מקום להתגלות הקדוש ברוך הוא בעולם. ובזה הם היו מרכבה להשם בעניין של מעשה בפועל. מי שחורב בית המקדש, אז אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. שעה שבית המקדש עמד על מקומו, אז בית המקדש היה מקום להשראת השכינה. שחרב בית המקדש, כל מקום שיהודי לומד תורה, ובוודאי משהו לומד דל אדמות של הלכה, אז באותו מקום מאיר האור האלוקי. אז זאת אומרת, להיות בביטול מוחלט להשם כמו בשעת מתן תורה, זה לא שייך כמו שראינו אז בשעת מתן תורה, שפורחו נשמוסם, והאדם לא יכול להגיע לכזה ביטול הן מצד עבודתו, ואם האור האלוקי מאיר מצד למעלה, אז פורחו נשמוסם, ואז זה לא הכוונה של דירו בתחתינים. אז לכן מה העיצה כדי שיהיה דירו בתחתינים? העיצה היא שאדם נשאר במציאות שלו, ואיכשהו במציאות שלו הוא עושה דירה לקדוש ברוך הוא בשעה שהוא לומד תורה בפיו, במוחו, אז באותם רגעים הקדוש ברוך הוא שורב ונעשה מרכבה להשם. הלשון כאן בתניה שמיד הקדוש ברוך הוא אמר להם לעשות משכן. מה הכוונה מיד? זו הייתה המצווה הראשונה אחרי מתן תורה. גם שמשה רבנו היה בער עד מוצא יום הכיפורים, המצווה הראשונה שנאמרה לעם ישראל, זה היה במוצא יום כיפור לבנות משכן. זה היה כביכול, אם יש כזה התעוררות גדולה, שהם נמצאים בביטול כזה, עד כדי כך שפורחו נשמוסון, אז מה העיצה? כדי שזה יהיה בפועל ממש בלבושים גשמיים. לכן מיד הקדוש ברוך אמר להם בתור מצווה ראשונה, למרות שזה היה בהמשך זמן ארוך, המצווה הראשונה הייתה, אם עכשיו היה כל מוישה אחרי
כל הגילוי שהיה, שמשה רבינו היה בהר 120 יום, והם היו תחת ההשפעה של מתן תורה, מיד אמר להם לעשות משכן. יש דעות במפרשים שהציווי על בניית המשכן, ככה כתוב בזוהר, שהציווי על מלאכת המשכן היה כאשר משה עלה להר. אז זאת אומרת שזה היה עוד לפני חטא העגל, שמיד אחרי שמשה עלה להר הוא כבר ציווה, כך כתוב בזוהר ובאבן עזרא. אז לפי זה, זה היה ממש בסמיכות למתן תורה. גם לפי הדעות, עכשיו מובן בפשוטו של מקרא, שחטא העגל היה לפני הציווי על בניין המשכון, ובניין המשכון היה המשך גם לעניין של חטא העגל, אבל זה בא אחרי נתינת הלוחות השניות. לוחות שניות ניתנו בשעת יום הכיפורים. אז מה היה הביטוי של אותו מעמד ומצב של נתינת התורה, בפרט איך שמובאה בחסידות של לוחות השניות, היו בדרגה יותר גבוהה, בעלי תשובה ויום חתונתו, זו מתן תורה. אז הציווי הראשון היה לבנות עניין של משכן, כדי שכל אחד, האור האלוקי יוכל להתגלות אצל כל אחד. המשכן לכאורה, זה לא קשור עם העבודה של כל אחד. המשכן זה מקום מוכן לבנות בו, מקום מוכן להקריב בו קורבנות. איפה השותפות של כל אחד? אבל בפשטות, כל אחד הרי השתתף בבניית המשכן, בנדבס המשכון. אז כל אחד נתן מממונו בשביל העניין של המשכת הלוקות שתהיה עכשיו בבית המקדש. ובאמצעות מה שבמשכן ובבית המקדש מאיר אור אלוקי, זה נותן לאדם שלאחר מכן הוא יוכל גם בביתו לעשות משכן לקודש ברוך הוא. זאת אומרת, היום להיות משכן לקודש ברוך הוא, זה לא יכול להיות כמו בשעת מתן תורה, וגם אדם לא יכול לאחוז בפרק למדגים על כל היום. פרק למדגים מדבר שאדם כל הזמן, איחוד שמו, הוא מבין את בית לאילומס ללוקוס, מה שדיברנו בעריכות, שכל העולמות בטלים כזיו השמש בשמש, וכמו אותיות הדיבור לגבי המחשבה, שאדם חי עם זה ומבין את העניין, אז הוא מבין את העניין של איחוד שמו. אז מפעם לפעם האדם חושב על זה, מתבונן בזה, הוא מגיע לידי ביטול במוחו, ואז במוח הגשמי הוא קולט את העניין של אחדות השם. אבל ביום יום איך האדם מוריד את העניין הזה למה זה בפועל? באמצעות דל אדמות של הלכה וקיום המצוות. יש פה קצת דרוש ביור, אז מה אל תראה בצריך להגיע לפרק למד ג'. פרק למד ג' הוא מעריך בעניין של אחדות השם. כשאדם מבין את העניין של אחדות השם, אז הקדוש ברוך הוא דר במוחו. בעצם העניין שהוא מבין עניין אלוקי, כמו שדיברנו בעריכות בשיעורים, שברגע שאדם לומד עניין אלוקי ומבין עניין אלוקי, אז כרגע המוח הגשמי שלו מתעסק באחדות השם. אחר כך בפרק למד דלת, שיש את הביטול של האבות שהיו כמרכבה, ואנחנו גם לא שייכים לזה, לאבות ולא לנביאים, אז לכן דל אדמות של הלכה, וכפי שהוא יסיים את הפרק, צדוקה וכללות עניין המצוות. אז למה פרק למד ג' כל כך חשוב? בסדר, אז המרכוב על השם זה לימוד תורה וקיום המצוות. קודם היה פרק למד ג', אחרי פרק למד ג' הוא מתחיל, והנה אחרי מה שדיברנו, אז עכשיו נדבר על הביטל של האובס והנביאים. אבל כוונת הדברים, אפשר לקיים הרי מצוות, אבל השאלה אם המצוות שאתה מקיים זה סניף בעניין של ביטול אלוקוס, ומה שאתה לומד זה איחוד שמוי. זאת אומרת ככה, נכון שבכל דבר תורה הקדוש ברוך הוא נמצא, אז מצד המעלה שאתה חוזר על דברי תורה הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך הדברים, אבל אנחנו מדברים שהדירו בתחתונים יהיה מצד האדם, וכדי שזה יהיה מצד האדם, אז כמה שהאדם מבין יותר את העניין של אחדות השם, וכמה שקיום המצוות בא כתוצאה מביטול פנימי שיש לו במוח בלב, אז המצוות מאירים באופן אחר לגמרי. על דרך המדובר כמה פעמים, שמצווה שיהודי עושה בלי אהבת השם ויראת השם, או שמצווה שאדם עושה ברשות הרבים, תופסים אותו ומניח תפילין, אז מצד העניין של כבון עשה עצמוס, מייסה, אז יש כאן מעשה המצווה, המעשה נעשה.
אבל הכוונה הרי שיהיה מעשים טובים ומהירים, שהמלך יתגלה אצל האדם באופן מואר ומזוכח. זה לא תלוי במלך, זה תלוי במציאות האדם. זה תלוי כמה אדם מכין את עצמו למצווה, וכמה הוא חי את המצווה, וכמה הוא חדור במצווה, וכמה הוא מזכח את העמידות שלו, כדי שהאור האלוקי יאיר בתוכו, שזה חלק מהכוון של דירו בתחתינו. לכן פרק למד ג' מה הוא מוסיף פה? פרק למד ד' סליחה, מדבר להיות מרכבה להשם בתירו מצווס. אבל למדנו זה בטניה כבר כמה פעמים. למדנו בפרק ד' די תירו מצווס, למדנו בפרק חוף ג' תירו מצווס. פתאום עכשיו הוא עוד פעם חוזר להיות מרכוב אל השם על ידי עניין של תורה ומצוות. זה כבר ידוע. אחרי פרק למד ג' שאלת רבי מדבר על איחוד שמוי, פרק למד ג' הוא לא מזכיר עניין של תירו מצווס. פרק למד ג' מדבר על שמחת הנפש בהשם, שאני חושב עניין אלוקי גבוה, שאני לא מבין אותו ולא משיג אותו, והוא גורם לי רעבון, כמו שכתוב בחסידות, שפנימיות התורה זה מאכל של רעבון. ניגלה דה תורה זה מאכל שמשביע. אתה מבין, אתה קולט, אתה חי את העניין, אתה מבין, אתה יכול לומר סברות, זה נכנס בתוכך, בתירוסך או בתוך מה. פנימי סתרי, כמה שאתה לומד, אתה נהיה יותר רעב. נהיה יותר רעב לא רק במובן שמי שיש לו מנה רוצה 200, אלא זה מאכל של רעבון. אתה לומד פנימיות התורה, אתה עוד יותר לא מבין מה שקורה. זאת אומרת, אתה עוד יותר מבין את ההפלאה של הדברים. אתה אוכל פה דבר, אתה לומד על מושגים, שאתה מבין קצת את המציאות שלהם, את המהות אתה לגמרי לא יכול להבין, כי ליס מחשב את תפיסה בי, אז נהיה פה מאכל שגורם לך רעבון. ככה הלשון בחסידות, שביינחו ויעריפו, המן, הוא מאכל של רעבון, פנימיות התורה גורם רעבון לאדם. אבל, האדם הזה כרגע חדור במוחו, באחדות השם. האדם הזה כרגע חושב אלוקות. האדם הזה כרגע במוח הגשמי שלו, אלוקות מתחסר. אז תשאל ושלומד שר שנוגח ספור. שר שנוגח ספור זה חוק מסושם, אבל זה בא הרי בלבושים של שור שנגח את הפרה. אז בתוכו נמצא גוף המלך נמצא בתוכו. אבל בפועל ממש הוא כרגע דן בסוגיה שלהבדיל גם גוי יכול להבין את הסוגיה. אין בעיה שגוי יבין את הסוגיה. אבל לקלוט להבדיל עניין אלוקי שלומדים בפנימיות התורה, אחדוס השם, שבעצם זה דבר שחוזר על עצמו במאמרי החסידות, לקוטטר עשרות אולי מאות פעמים, להחדיר את העניין הזה במוח עוד הפעם ועוד הפעם, שאצל האדם עניין אלוקי, השגה אלוקית, תהורה, תהיה מובנת אצלו ותיקלט אצלו עד כמה שיד שכל אנושי יכול להבין. הביטול של האדם, בקיום המצווה, הרצון והתשוקה והחשק שלו בקיום המצווה, לאחר ההבנה באיחוד שמוי, שונה לחלוטין. זאת אומרת, פרק למד ד' על תרמה, בעצם מה היה צריך להיות? יהודי היה צריך להסתובב ברחוב, וכל הזמן לחשוב באחדות השם. עוד עניין ועוד עניין ועוד עניין. זה המהות. כל העולם באמת בטל האלוקות, ושלומדים את הסוגיות האלו בחסדות פעם אחר פעם, אז מכל עניין מבינים עוד יותר את אחדות השם. ועל זה מדבר בפרק למד ג' אחדוס השם. פרק למד ג' זה כמו פרק משערי איחוד והאמונה. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא כזה ספר של ביירים לכאורה. פרק חופה ופרק למד ג' זה שני פרקים שאלתרבי מדבר על, על אחדוס השם וביטל אלו מסתה אלוקוס כרגע. שכרגע הם בתל אימן משהו מעריך בכמה משלים והצריכוס ביניהם וכולו וכולו איך שמבואר מה, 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 מה כל משל מוסיף. הוא אומר, וזה שמחת הנפש. אז הוא אומר, בעצם, אם זה היית צריך להתהלך, המצוות שאתה עושה צריכים להיות סניף לזה. אז יש פה צריכוס בשני הכיוונים. יש צריכוס בעניין של האחדוס השם, פשוט לחיות עם הלוקות. אתה יכול לקיים מצוות כסמלים, אתה יכול לקיים מצוות כדי לקבל שכר, אתה יכול לקיים מצוות מצד הסגולה שבהן. ואיך שלא יש, אתה מקיים מצווה, אתה מקיים מאיזה סיבה יכול להיות. יכול להיות, שכל קיום המצווה זה גילוי אחדוס השם בעולם. תפילין זה גילוי אחדוס השם בעולם. ציציס זה גילוי אחדוס השם בעולם. יש עניין אחד לגלות אחדות השם בעולם. כל המצוות וכל פרטיהם עניינם סניפים של גילוי אחדוס השם. איך יתגלה שרואים עליה את הכתר של השם או רואים יהודי שחי עם אחדוס השם.
כיוון שהוא מבין שכל העולם בטל, אז איך הוא יגלה את הביטול, שהוא שם תפילין על הראש והוא זה הפרשיות, אז התפילין והאור של הבהמה, והמוח והראש הגשמי שלו, נפחים לגילוי אחדוס השם, זה כל עניוני. בעצם הוא היה לובש תפילין כל היום, כי לגלות אחדוס השם יותר. קצת כל מיני סיבות הוא לובש בזמן מסוים, אז בעצם המצוות הן הסתעפות של גילוי אחדוס השם. לצד השני יהודי יכול להגיד, רגע, למה אני צריך בכלל מצוות? אם כל העניין זה לחיות עם אחדות השם, שערי חוד ואמון לפרק למדגים על בתניה, פרק חוף א', להתגלגל כל הזמן עם הלקוטיותר בראש, אז מה אני צריך בכלל ללכת למצוות הגשמיות? בוא באמת כל הזמן נלמד עוד סוגיה אלוקית של ביטול הילומס, ואני אחשוב על זה במוח שלי יותר ויותר ויותר, ואני אחיה עם זה יותר בפנימיס, ואני אצא ידי החובה בזה. חיסרון שבזה, שמה שאתה מבין אחדות השם, ומה שאתה מקיים בזה את המצווה הראשונה, לדעת את השם, אתה מקיים את זה לפי ההבנה וכלי השכל שלך. וההבנה וכלי השכל שלך מוגבלים. ולכן אתה חייב להשתמש במצוות שזה רוצנה עצמי טהור של האין סוף, כאן זה לא הביטול כתוצאה מהאבונה והסוגה שלך. נכון שיש מיילה גדולה באבונה והסוגה שלך שזה דיר בתחתונים, זה פנימי יותר, זה עמוק יותר, זה חי יותר. כמה, ורואים בפועל, כל יהודי שלומד מאמר חסידות יותר בהבנה והשגה, אז הוא חי עם אחדות השם יותר, והמצוות שלו מאירים יותר, העידור מצווה, החי שבמצווה, מאיר באופן. אבל אם הוא ישתפק רק בהבנה והשגה שלו, ולא במצוות, איך שהמצוות ניתנו מלמעלה, אז אחרי הכל זה הגבול האנושי שחי באחדות השם. אני בגבול שלי, עד כמה שאני מבין האחדות השם. לכן למד ג' ולמד ד' זה שני קווים שמשלימים זה את זה. ודאי שאתה פוגש יהודי, או שאתה פוגש את עצמך למייסה, המייסה הוא עיקר. אתה חי באחדות השם, לא חי באחדות השם, תול ידיים, תגיד מוידעני, תתפלל, תניח תפילין. המייסה הוא עיקר, זה דבר ראשון. אבל כאן שאלת רבה, אחרי שהוא דיבר את העניין של אחדות השם, אז הוא חוזר עוד הפעם לעניין הזה של קיום המצו, זה לימוד התורה כתוצאה מהעניין של מרכובת. זה סוג מצוות אחרת. זה סוג, זה משהו אחר לגמרי. שמעתי פעם הרב בהתוועדות, שהרב דיבר באלול, שיהודי צריך לעשות דברים חיות. מה? הוא בעצם באלול עושה את הדברים מה שהוא עושה כל השנה. אין באלול איזה סוג עבודה חדש. אומרים לדוד השם אוירי, סיפים כפית לחתילים, סליחות, אין לי זה משהו אחר, אבל זה באופן שהאלול דקנף, זה באופן אחר. נדגים מזורח ממהירים בעולם, זמן מיוחד, זמן שהקדוש ברוך הוא אומר איך שמתנהגים עכשיו זה אורי מיקלוט לכל השנה כולה, רחמים מיוחדים למעלה שהם רחמים על האדם, על חיי נשמוס, על חיי גופוי, אז האפשרויות אחרות, אז הוא עושה זה באופן אחר. אדם שחי עם ביטל אילומס ללוקוס, העניין הזה חי אצלו, אם פרק למד ג' והמסתעף מזה חי אצלו, אז המרכובה של פרק למד ד' זה משהו אחר לגמרי. כל הוורד שכל, מה, כל גופי וכל מחשוב ודיבור מייסי שלי, צריך להיות בעצם סניף למרכובה ללוקוס. ההבנה הזאת היא שהראש שיש לי זה לתפילי, והפה שיש לי זה לומר דברי תורה או דברי אהבת ישראל. לכתחיל לזה כל, למה? כי לכתחיל לכל העולם בטל ללוקות. ובזה מה שאני מונח, וזה מה שאני מבין. אז בדרך מילה כל המצוות זה הסתעפות הרי. יש מצוות מה חובתי ועשנה. יש מצוות שאדם אומר אני עושה כדי להתקשר לאלוקות, כדי שעל ידי זה יותר יאיר אצלי. זה הכל גדרים בי, כמה שאני רוצה להתחבר איתו, מסיבות שונות וטובות וחיוביות, שכל אחת מהן נכונה ואמיתית. אבל המצווה של המרכובה של פרק למדלת, הלימוד התרב, כי המצווה, רגע, קלטת שרק הוא נמצא, קלטת שבעצם העולם בטל, אז כל האפשרות שלך, וכל הזכות קיום שלך בעולם, זה לגלות את האחדוס השם גם דרכך, גם דרך המוח, גם דרך הלב, אז יש לך עוד רגע שאתה יכול ללמוד דברי תורה, שאתה יכול במוח ללמוד דבר תורה ולהגיד דברי תורה, אז אתה מגלה אחדוס השם, יש לך עוד אפשרות לתת עוד מטבע לצדקה, מייסר, חוימש, גמח, עוד לקיים בעוד כסף,
אז כרגע אני מגלה אחדות השם. אז זאת אומרת, השאלה אם המצוות הם סניף שלי, שאני מתקרב לקדוש ברוך הוא עם סיבות נכונות על פי תורה, כמו שלמדנו עבור עם דמלכה ויזקשפוס למלך, ולבושים לנשומה, זה הכל פרט בי, בגשמי או ברוך לי שלי, להתחבר לעניין הלכי. אבל אם זה מגיע אחרי פרק למד ג', אז מה יעשה המצווס? זה לא פוסלים את האופן הראשון שדיברנו. אבל הוורט פה, מה הוא רוצה להגיד? הוא פתאום מתחיל עניין חדש. מצווה זה מרכוב, ותירה זה גם מרכוב, וצדוק. על זה דיברנו כבר כמה פעמים בתניה. פתאום בא איזה עוד פרק אחרי למד ג', אז אני, עשה לי משכן לא יסבור. שכה עשה לי משכן לא יסבור. המצווה זה רמח פיקון דמלכה, וזה לבוש האנשום. למדנו את זה כמה פעמים. מיועס קוטן שיחלי מליועס במרכוב וללכוס, בביטו לאחדוס השם, בתכליס כמו האובס והנביאים ומוישה, אז אני אעשה את זה לפחות. זה וורט אחר בקיום המצווה. זה מאיר אור אחר או מה המטרה של המצווה? איפה זה נובע? איפה זה נובע? בדרך כלל זה משהו, זה גם המייסה יהיה שונה לחלוטין. כי אם המייסה הוא שלי בשבילי, גשמי או רוחני, אני משקיע בו לפי ההבנה שלי כמה אני צריך את ההתקשרות להשם ועד כמה המצווה הזו חשובה. אבל אם זה נובע ממקום של ייחוד אלוה, מהמקום האמיתי, שכל העולם בטל אלוקות, אני לא מבין מה אתה מדבר. לכתחיל לכל הדומם צומח חי מדבר, היה צריך להיות פורחו נשמוסני כמו בשעס מתנו תרא עד עכשיו, כך היה צריך להיות מצד האמס של העניין. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לדירו בתחתונים, אז הוא רוצה שהתחתן יהיה. אז נתנו לך אפשרות שאתה, עם הפה והמוח והלב, תהיה סניף וגילוי של אחדוס השם של בית לאילומס ללוקוס. מי זה בית לאילומס ללוקוס? אתה. אני אילום הקוטן. אני השכל הבית שלי, הפה שלי, הדיבור שלי. אני. בעצם, הלוואי שהייתי יכול להיות בטל לגמרי 24 שעות. אני לא במקום הזה. לא שייך לזה. לא בנשמה ולא בחושים שלי. אבל כל דבר שאני עושה, אני כרגע מרכוב וכרגע אני מגלה את אחדות השם בעולם. אז זה אותו תירומיץ שדיברנו לעיל, אבל זה ממקום אחר לגמרי, זה מהבנה אחרת לגמרי, זה מהסתכלות אחרת, זה מלמיילו למטה או מלמטה למיילו. מלמטה למיילו לפי, למטה למיילו, לפי רוצן השם. שיהודי אומר, אני עושה מצווה כדי להתקשר עם השם. בסדר? מצוין, מצוין, זה אמס, זה אמס, זה נכון, זה לא כביכול שהפרק הזה בא לסתור את מה שלמדנו לפני זה. זה הסתכלות עמוקה יותר, פנימית יותר, איך יהודי מסתכל. זה משהו... זה בדרגה גבוהה? משקפיים של מלמעלה למטה. כן, זה משקפיים של מלמעלה למטה. משקפיים הקודמות זה מלמטה למעלה על פי תורה. אתה יודע, יש לך גוף, יש לך נפש, כדאי לך להתחבר. תתחבר, אתה עושה לך תרוח למעלה, אתה עושה רצון אלוקי למטה. זה הכל משכנעים אותך למה כדאי לך, את הכדאיות שלך, בשביל לקיים את המצווה, וזה דבר גשמק לך, גשמק למעלה. אני אפילו מבין, בסדר, אני אפילו יכול לעשות דחס רוח למיילו. לעשות דחס רוח, זאת אומרת ככה. שאני וישעו, ואני בעזרת שמי עשינו לחת רוח. מצוין. אתה יודע ש... אתה לא רוצה להיות קשור למעלה. אני עכשיו כוח להיות קשור למעלה. כן. באופן הראשון. כן. אבל אם הוא קולט את העניין של הילד מלבד, מצד האמת של העניין, ורגע, אתה מבין שאין פה שום דבר חוץ מזה? אתה קלט את האמת שזה... הכל דיבור לגבי מחשב וזיו השמש לגבי השמש, ובעצם כל העולם כולו כל רגע תלוי בדבר השם, וזה המציאות האמיתית, זה רק הוא ואין שום דבר, ועוד פעם לחשוב להתבונן בזה מכל מיני כיוונים, ולקלוט את הנקודה, כמה שהוא יצליח לחיות עם זה ולהבין את זה, אז המעשים שלו נגזרים, והם תוצאה ממקום אחר לגמרי, מבנה אחרת. זה הסתכלות מלמעלה למטה, ולכאורה באמת בחסידות מדברים על זה הרבה. למרות שיש המון מאמרים שמדברים שכל מצווה זה לבוש לנפש וזה עבורים דמלכה וכוונים שאחור אלוקי לעולם, שם מדברים במקום של ייחוד את התואר. יש עולם ויש מציאות, ובוא נתייחס לדברים וניתן לנו הדברים את המקום שלהם, נסדר אותם שיהיו מסודרים, פה תמשיך את ההמשכה הזאת, פה את זה. זה הכל מגיע ממקום, המציאות היא מציאות מוחלטת. עכשיו בוא נתאים את המציאות שנמצאת והיא מוחלטת, עם הכוונה האלוקית, לפי איך שהקדוש ברוך הוא אמר. זה מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, זה משהו אחר, זה הסתכלות אחרת לגמרי. וצריך מפעם לפעם, שאחרי שלומדים, האמת זה אחרי כל מיימר שלומדים, על בית לא אילומס, שלומדים אני אבל לשניסי, ועוד פעם מבינים את העניין עוד קצת, אז עוד פעם האדם הולך למצווה מכיוון אחר לגמרי.
על מה אתה מדבר בכלל? מה אתה בכלל אתה מדבר? אתה מדבר כן, כמה אני אקבל או כמה זה? כביכול זה מגוחך, החשבונאות שלך מגוחכת מהמקום שמבינים מה אחדות השם. למה זה גיל לבוש על זה מצווה? למה זה גיל לבוש? כי בעצם אני כרגע, מה שהבנתי שהכל בוטל מצד המיתוס העניין, שאני כרגע לוקח את היד שלי ולוקח את האור של הבהמה ומקיים בזה מצווה, אז ביטלתי את היש, איך שהיש נראה כיש, ועשיתי בו את רצון השם. אז כרגע בעצם האור של הבהמה יכל להישאר על הבהמה, והיה זה היה נשאר יש. לקחתי את אותו מציאות, הפכתי אותו לחפצה של מצווה, הפכתי אותו למצווה. אז אני כרגע מכריז שכל המציאות של הכלב והאור והפה שלי והידיים שלי, מה עניינם? בעצם לגלות את העניין האלוקי בעולם. הרב דבר, כותב ההמשך שמה החדרת בו? שיש שער להגיע להשגה כזאת. כן. זה רק לאורס הגדולה שלי. אוקיי. אז לכן אל תראה ואומר שמפעם לפעם יש זמן שאדם לומד תורה כתוצאה מזה, באופן כזה שהוא קובע לעצמו עיתים לתורה בגלל שהוא רוצה להיות מרכבה להשם ולגלות אחדות השם, אז יש לו מעט מזהר מאותו בחינה שבאותם רגעים הוא מרכוב על השם. אמרתי פעם, היא כולם מבינים שכבוד זה כלום. פגשתי פעם דו שיח בין חסיד אחד למי שהוא בא להתייעץ איתו. אז הוא אומר לו, תיתן לו כבוד, הוא עוד מאמין בזה, תן לו רגלי קצת שריך תגזר גיבם, הוא באמת חושב שזה משהו, גיבם, גיבם, אתה יודע כבר זה כלום. תן לו, הוא עוד עדיין מאמין שזה דבר אמיתי. יש אנשים שחיים בדמיון עד גיל 120 שהכבוד הוא מציאות אמיתית. חיים בדימין כזה, וזה דימין שנהפך אצל המציאות. אתה נותן להם, הוא מרגיש שהוא מתמלא באנרגיות. הרגלי תסקובת איזה אמס עזר, הוא מאמין בדימיין שדימיין הוא עניין אמיתי. הכובד המדומה, הכובד האמיתי, כבוד זה עם יהודים אם אני קיים מצווה, אז הוא מכובד, כי באותם רגעים הוא מרכוב אל השם. אז באותו רגע יש כבוד, כי הוא כרגע כבוד לקדוש ברוך הוא. אבל שחורים עצמו, שאנשים שאתה יודע, הם שואפים לזה, זאת אומרת, חסיד מבין שזה כלום, אז אני חושב שזה משהו, תן לו. תן לו פסח, תן לו את הדמיונות שנדמה לו שזה משהו, כמו שאתה נותן לילד איזה בובה לשחק. אתה נותן את זה בשמחה, אצל הילד הוא אומר לך תודה רבה גדולה על זה. אצל הילד נתת לו איזה משחק, משהו, גיוולדי, קנית לו משחק. אתה אפילו לא מסתכל וקנית לו אפילו. אבל מבחינתו, נתת לו אילו מומלוי. האמת היא שכל עניין יעקב זה מזה, זה משחק של ילדים. יש אנשים שחיים עדיין במשחק הזה, שקבל את הכבוד וזהו, הולך הביתה בשמחה גדולה. אנחנו אוחזים ולוחם, ולוחם באמצע פרק למדלת ולוחם. שורה מתחילת בה, לוחס הרוחס לפוננו. שמונה שורות מלמטה. ולוחם אחר שיהיה מקודם ומחשבתו בין לביטול הרל כפי יכולתו. אומר אל תרב הוא נותן לו יצא, זוי סיושי וליבוי, כי מיות קטן שכלי, שורש נשמתי מאכיל, להיות מרכבה ומשכן לייחוד או יסבור רק באמס להמיתוי. אני לא, אין לי את ההשגה להיות, להבין את העניין של אחדות השם, וגם הנשמה שלי היא לא בדרגה כזאת, היא שיכולה להיות בביטול כזה. מאחד דלייס מחשוב ודלי תפיסה, ומסגת בו יסבור רק כלל וכלל, שום הסוג בו אילון, ולא ישם את צמיני ומהסוג הסעובס והנביאים. מצד האבונה והסוג שלי, אני בכלל לא שייך לאותו מקום. אני יכול לעשות במייסה מה שאברהם אבינו עשה, עשה חסדים, אבל אני לא יכול להיות בביטל הזה של, אבות העולם, אני לא שייך לזה לגמרי. אלא זויס, אס אלוי מישכון ומוכן לשיפטוי, הוא העסק בתלמותר. כפי הפנאי שלי, מקביעוס איתים ביום ובלילו, כדת הניתנה לכל אחד ואחד, מלכו הסתלמותרה, מה עם רבי סיינו? אפילו פרק ירוד שחיס. זאת אומרת, החובה היא והוגיסו ביום ובלילו. אבל מי שיש לו תרדות הפרנסה, אז הוא יכול לצאת ידי חובה,
פרק אחד שחית, פרק אחד ערבית. אם הוא באמת עושה את המוטל עליו על פי דין, והוא לא מרמה את עצמו, אז מה שהוא עושה באופן קבוע, זה נחשב שכרגע באופן קבוע יש לו את, את, ה, את המרכבה להשם. כמו שהגמרא אומרת, שאפילו אם אדם שונה פרק אחד שחית, פרק אחד ערבית, הוא קיים את העניין של יום ספר הדר הזה מפיר או בתנאי, שבאמת הוא לא מתעצל והוא עושה את הדברים נכון, זאת אומרת שאותו זמן קצר תופס אותו כל היום. אומרת, למה זה כל היום? באמת לומד זמן מסוים, אבל לימוד הזה שהוא לומד, זה באמת יוד האיניש בנפשי, שזה הזמן הפנוי שיש לו, הוא עושה זה באופן קבוע, אז זה נחשב כאילו שהוא לומד כל היום. אז זאת אומרת, זה לא נחשב שהקדוש ברוך הוא נמצא אצלו כל הזמן, ברור, שאדם שזוכה ללמוד תורה עוד רגע ועוד רגע ועוד רגע, אז הוא מרכוב על השם הרבה יותר מאשר אותו אחד שעושה פרק יחוד שחריס, פרק יחוד ארץ. אבל אותו אחד שקובע איתים לתורה פרק יחוד שחריס, הוא עושה את זה באופן קבוע, לא באופן הרעי, וזה תופס אותו לגמרי, הוא חי עם זה, אז באותם רגעים, אפילו אם זה לזמן קצר, הקדוש ברוך הוא שורה בו באופן קבוע. על דרך שחזל אומרים שתלמיד חכם צריך לקום, לקום לכבודו. אפילו אם הוא לא עוסק בדברי תורה. למה? כי מכיוון שיש לו דברי תורה במוח, צריך לקום לכבודו. על דרך זה, אם יש אדם שקובע עיתים לתורה וזה קבוע אצלו, וזה משהו שהוא קבוע בזמן וקבוע בנפש, זה תופס אותו. זה דבר ש, שזה המציאות שלו, זה המהות שלו. הוא חי עם זה, אז אפילו אם זה נעשה חצי שעה או שעה ביום שחריס וערס, מכיוון שהדבר הזה אצלו קבוע בנשמה והוא חי את זה, אז הוא נעשה מרכוב על השם באופן קבוע. יש מצוות שאתה יוצא ידי חובה שאתה עושה את זה בזמן מסוים. בדוגמה ציצית ביום ולא בלילה. לולב, אתה נוטל את הלולב ביום, יצאת ידי חובה, לא צריך כל רגע ליטול את הלולב. תלמוד תורה, זה ברור שהאדם צריך כל רגע ורגע ללמוד. והוא לא נפטר מלימוד התורה, יש לו חיוב לימוד תורה כל רגע ורגע. אם יתפנה לו זמן במשך היום, צריך ללמוד כל רגע. אבל ברגע שהוא קובע עיתים לתורה, ומה שהוא קובע עיתים לתורה זה קביעות בנפש, שכרגע הוא עושה את הדבר וזה זה, זה החיים שלו, זה המהות שלו באותו רגע, אז מצד אחד, אם על פי האמת הוא טרוד, הוא לא שייך ללמוד בזמנים אחרים, הוא נפטר מללמוד בזמנים אחרים, אבל באותם רגעים, הקדוש ברוך הוא נעשה קבוע אצלו. וכמו שתלמיד חכם, גם בשעה שלא עוסק בדברי תורה, קמים לכבודו מכיוון שאלוקות נמצא כרגע במוחו, על דרך זה אותו אחד שקובע עיתים באופן קבוע, כי הוא רוצה להיות מרכבה להשם, באותם רגעים הקדוש ברוך הוא נמצא אצלו בקבוע בתכלית, ובאופן קבוע הקדוש ברוך הוא מתאכסן אצלו. יש אדם שלומד, גם הלימוד שהוא לומד זה הרעי. הזמן שהוא לומד, האופן שהוא מתייחס לדברים, הוא מתייחס לדברים באופן הרעי. אז אם זה באופן הרעי ולא כתוצאה מזה שהוא רוצה שיהיה משכן לא יסבוח לגמרי, אז זה עניין שהקדוש ברוך הוא, זה לא מרכוב על השם, זה לא משהו קבוע. אבל אם האדם באמת עושה את זה באופן קבוע באותו זמן, כי הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישרה במוחו, כי כל עניינו לגלות תחדות השם בעולם, אז באופן קבוע הוא מרכבה להשם, כפי היכולת שלו. כמובן שכל רגע פנוי שאפשר יותר, אז זה באופן אחר לגמרי, כמו שהרבי יסביר בהמשך הפרק, בנוגע לצדוק, הוא מדבר על מייסר וחוימש. אז ברור שמה שאדם נותן מעשר, זה מזכה את כל מה שהוא נתן, את כל ה-90%. אבל אינו דומה המעשר שהוא נותן ל-90% שהוא לא נותן. יש מהברדיץ' שובר, נוגע למה שקראנו עכשיו בפרש עשרי, עשר תעשר, אז הוא כותב שאדם נותן צדקה, הוא נותן את המייסר, שמגיע המייסר למעלה מכל מעשה שאדם נותן, שואלים מאיפה זה הגיע. אז אומרים למעלה, המייסר הזה הגיע ממשכורת שהוא קיבל, ממשכורת, מסכום שהוא הרוויח. זאת אומרת, בזכות מה הוא יכל לתת את המייסר או החומש? בזכות ה-100% שהוא קיבל. אז העשרה זהובים האלו, שהם באים מאותו 100 זהובים שהוא קיבל, מכניסים את כל 100 זהובים לכלל המצווה. כי שואלים מאיפה זה הגיע. אבל ברור שאין דוימה ה-10% או ה-20% ל-80%. נכון שזה מעלה, וגם פה יש מרכוב אל אלוקוס, הנה, התברר שהוא נתן מייסר,
אבל הכסף שהפך להיות צדוקה, או כסף שהוא השתמש למצווה, אז האופן של הביטול של העניין, של הדובר הגש מללוקוס, שונה מאותם דברים אחרים. על דרך מה שלמדנו בתני כמה פעמים, שאדם אוכל ושותה כדי ללמוד תורה. אז הוא מעלה את האכילה ושתייה. אבל אינו דומה האכילה ושתייה שהוא מעלה למה שהוא לומד תורה בפועל. מה שהוא לומד תורה בפועל, הוא הרי עכשיו לומד תורה. בכוח האכילה הזאת, אז גם האכילה מתעלית. אז על דרך זה בענייננו. היהודי הזה שקובע עיתים לתורה באותו זמן, אבל באותו זמן הוא נעשה עניין של מרכוב על השם. לכן האדם צריך להרגיל את עצמו להעמיק ולהתבונן בעניין של איכו יסבורך האמיתי, כמה שזה יהיה יותר מונח אצלו, אז גם הלימוד התורה שהוא ילמד, יהיה לזה טעם אחר בלימוד. אני מדבר דברי תורה, או השם פה שלי כרגע מרכבה, אני זוכר להיות מרכבה לגלות אחדות השם דרך הפה שלי. היד שמקיימת מצווה, אני מקיים את המצווה, או שהיד שלי כרגע זה סניף, שבעצם זה גילוי של האור האלוקי שנמצא בעולם. יש אלוקות שמתגלה בעולם, והיד שלי כרגע, כמו שחסידים אומרים, יש לי ראש ואני מניח תפילין, או יש תפילין ולכן השם ברא לי ראש. אין ראש, יש תפילין. איפה התפילין יכולות להיות? חייב שזה יהיה באיזה מקום מונח. אז קיבלת ראש כדי להניח את התפילין. אז הראש זה אמצעי הנוחס תפילין. יד זה אמצעי לחלק צדקה. זאת אומרת, הגוף של האדם עניינו להיות מרכוב אל העניין האלוקי. זה כמה שהוא מבין אחדוס השם יותר ויותר, אז אם אלו יתנהג באופן כזה של ביטולוס. עכשיו מובן מה שהוא אמר בתחילת הפרק, אצל אבות העולם, אצל מוישה רבינו, שאצלם היה באמת מונח העניין באופן ברור, אז אצלם זה היה ברור, שכל מעשה שהם עושים, זה היה מעשה שכל עניינו גילוי אחדוס השם. הרי בהרש"ב אמר, אצלי ברור, שמתי שאלתרה בהירים יד ימין, זה היה מכיוון שלמעלה היה גילוי של חסד רוי ימינה. זה היה אצלו ברור שאלתרה בכל תנועה שהוא הזיז, זה היה פשוט, היות ולמעלה עכשיו יש זמן של גילוי חסד, אז הוא הזיז את צד ימין. שהוא הרגיל את הגוף שלו והאיברים שהיו מכוונים לרצון העליון בתכלית. אנחנו לא במקום הזה. אבל אני יכול לעשות על פי תאר, על פי שכונו, את הביטלו שנדרש ממני, כדי שבאמת האיברים שלי יהיו בטלים להשם. לפי היכולת שלי, מלמטה למעלה. וכל רגע וכל איבר, כל מעשה שאני יותר ויותר, זה יהיה סניף והתגלות אחדוס השם באמצעות מוחי, ליבי, פי, ידיי, רגליי, כל דבר ודבר. ובזה ישמח ליבוי ויוגיל, ואיתנו ידוע על חלקי בשמחו וטוב ליבוב, על שזוכר לי יש ושפזיכו לגבור הפעמיים בכל יום. ושמחה ממקום אחר לגמרי. שמחה שאני נהייתי, אני מאחסן של הקדוש ברוך הוא. אני מאחסן את הקדוש ברוך הוא. משהו אחר לגמרי. יש שמחה שאני מקיים מצווה. שמחה שהקדוש ברוך הוא מתגלה על ידי. שאני כרגע מערך את הקדוש ברוך הוא. הלשון הזה נאמר בנוגע לבניו מן הצדיק, שזכה שבחלוקת הארץ, אז הקדוש הקדושים, אהרון היה בחלקו. אז בניו מן זכה ושמח, שנעשה הושפזיכן לגבור. הלימוד תורה באופן כזה, כל אחד ואחד שהוא קובע עיתים לתורה באופן קבוע, אז הוא שמח להשם על זה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו באותו רגע. הסתכלות אחרת לגמרי, הסתכלות אחרת לגמרי, והכיוון של קיום המצווס והשמחה בקיום המצווס, זכיתי באותם רגעים להיות הושפזיכן לגבור. הפה שלי הגש, מי שמדבר דברי תורה, אותם רגעים זכה להיות הושפזיכן, כפי העד והפנאי שלו, כי מסעת ידו אשר רכיב השם, לפעמים האדם מוקף בתרדות, והוא יכול לעסוק בלימוד תורה פעמיים ביום, לפעמים יכול לעסוק יותר. אבל כל רגע פנוי, ההסתכלות היא, אני חייב ללמוד תורה כל רגע, זה אמת, או שיש לי את האפשרות לזכות לארח את השכינה כל שנייה ושנייה. זה כיוון אחר, וחשק אחר בלימוד תורה, והתלהבות אחרת בקיום מצוות, מה, אני, יש לי את הזכות שאני יכול להיות שפזיכם לגבור כל רגע. אז הוא לא מתייאש מכל רגע. עכשיו יש לי אפשרות להיות שפזיכם לגבור. אז עוד רגע הוא שפזיכם לגבור. כל רגע שהוא מעמיק דעתו והוא מבין שהקדוש ברוך הוא באותם רגעים דר איתו וחי איתו, אז הוא זוכה על השמחה הגדולה שהוא יכול לארח את הקדוש ברוך הוא. בחלק השני של הפרק אנחנו נלמד שגם עניין של מצווה וצדוקה
כל מטבע שאתה נותן, אז עוד פעם אני נעשה מערך לגבור. עוד פעם גיל אלוקות שמתגלה באמצעות אותו מעשה. כל מעשה גשמי שנעשה. זה ההסתכלות, זה החידוש של פרק ל"ד, ההסתכלות איך לראות את אחדות השם מלמעלה למטה. נראה בעזרת השם בהמשך את החלק.